שני אנשים כמעט תקפו את הבת שלי ואת אשתי, עם אלות! מצטער אם נבהלתם, אבל היה חשוב לי להבהיר לכם מעל כל צל של ספק שאתם מוגנים. אנחנו רוצות לתבוע, תן צר. גל ובת אל לא ידרכו בחיים שלהם על בימת האירוויזיון. אנחנו חייבים להיט שיעלה אותנו לגמר. אתה גם, נכון? גל. מישל גלסאז', נציגת צרפת. מישל. מה דעתך לאכול איתי ארוחה של ערב? יש לי תוכניות כבר להיום בערב. We need you to come with us. Come with you where? Bonjour, je m'appelle Nicolas Glassage. Enchanté de faire votre connaissance. סליחה, לימור, אני מבין שאת מחפשת את זמר ליווי. מה ביקשתי כבר? מה, מישהו חמוד, אתה יודע, ככה גוד לוקינג. זמר ליווי שלישי של בת אל וגל. הוא לא יכול להישאר פה, יולי. לא, אני הבאתי אותו לפה. הוא חייב ללכת. אני חושבת שזה רעיון ממש לא טוב, לקחת את עומר גיגי לזמר ליווי שלישי. הוא גרוע ולא מתאים. עומר. כן, יכול להיות שיש טיני וויני מצב, או שלא אמרתי לך שהוא בדיוק פה מודד. תודה באמת. תקשיב, מה ששמעת עכשיו, אני... מה, שאני גרוע ולא מתאים? זה לא מה שהתכוונתי. בטח התכוונת שאני מעולה ואיזה יופי שלקחו אותי. סליחה, שנים של ריאליטי, זה חזק ממני. תמשיכו, כן, אני פשוט מתקן פה את החדרים. אז אתה תסביר לי למה כן התכוונת? Parfaitement français. Oui, enfin, j'avais travaillé tout un été au Club Med. Et j'ai capté très vite les langues. C'est très bien ça. Est-ce que vous savez qu'il y a 200 millions de personnes qui parlent français au monde? Quoi? Non. Non, je ne le savais pas. Excusez-moi, monsieur Glassage, mais... Qu'est-ce que je fais ici exactement? Ne t'inquiète pas. Tu sauras bientôt exactement ce que tu fais ici. עומר, אני באמת לא התכוונתי לאיך שזה יצא, ובטח לא ככה. כן, יולי, אמרת את זה כבר פעמיים. לימור, אני פורש. עומר, פליז. אני באמת, אני לא יכולה לספר לך כאילו מה הסיבה, אבל באמת שאני לא התכוונתי לזה. לימור, תודה על ההזדמנות. אבל כמו שהבנת, זה גדול עליי. הקטור. כן, בתיה. איך אני יכול לעזור? אני לא מוצאת את דודו. אתה ראית אותו? הוא בטח עובד על השיר. אני הייתי בכל מקום שרבים אותך בזה. והוא לא זמין. ודודו תמיד זמין. Pourquoi t'es si sérieux, Gal Gadot? Moi, je pensais que vous, les Israéliens, vous souriez toujours, non? On essaie, oui. Vous n'êtes pas vous-même Israélien? Bah, comme on dit chez vous, les Shavar, les Shavar. Les Shavar. Chérie? Papa, je me suis arrêté que tu restais pour manger. Michel. Yam. Ma tasse est pour. Michel, viens t'asseoir, ma chérie. Bon, j'espère que vous avez aussi faim que moi parce qu'il nous attend un repas du plus grand chef de la France. Bon,
Allez, les enfants. Comme on dit chez nous, après l'heure, c'est plus l'heure. Oui. עומר, אתה מוכן להקשיב רגע? מה, יולי? מה יש לך עוד להגיד? שאני מצטערת, אני לא יודעת מה שמעת, אבל זה באמת... זה באמת מה? לא מה שהתכוונת להגיד? באת להגיד משהו אחר ובעצם התבלבלו לך המילים, באת להגיד שאני זמר נפלא. יפה שלי, אני חושבת שזה זמר מדהים, זה לא קשור. אז למה אמרת את זה? למה? הבנתי. בגלל הצרפתי הזה. מה? וואו, זה הכי לא זה, עומר. אז מה זה? מה זה, יולי? מה, רצית להיות קצת לבד? היית אומרת לי את זה במקום להשפיל אותי מול אימור. תקשיב. אני הכי שמחה שאתה פה, אבל זה לא קשור אליך. אז למה זה כן קשור? אני לא יכולה להגיד לך. את לא יכולה להגיד לי? סבבה. אל תגידי לי. מה? עומר. גם, אני לא יודע איך קרה כל זה, אבל אני שמחה שהחלטת לבוא בסוף לארוחה. אני מצטער, מישל, אבל לא היה לי שום מושג ממה שהולך פה. איפה כתפסו אותם? היי, סליחה, אני זמר הליווי של המשלחת הישראלית באירוויזיון, סבבה? המינימום שאני דורש זה את חברה שלי כאן איתי. וחוץ מזה, אני רואה שמשלחת לוקסמבורג מגיעה רק עוד שעה וחצי. איפה זה לוקסמבורג בכלל? יש הוכחות שקיים מקום כזה לוקסמבורג? נו, ברור, מה? זה ליד היזם. נרניה. מה זאת אומרת, לא ידעת אז? איך אתה פה? המאבטחים של אבא שלך הביאו אותי לפה. הם היו ממש נחמדים. עדינים, אדיבים, אלגנטים כאלה, צרפתים. זה טווה קידמני. Oui, chérie, pour toi. Mais je vais lire. Lama. Comment ça, pourquoi? T'es pas contente? טוב, אז איך שאתם מוצאים אותו, תיצרו איתי קשר. אני לא מבינה לאן הוא יכול לעלות. הוא בטח בלי סוללה בחדר כושר או משהו. מה זה? כלום, זה רק ההתראה על סיום ההשפעה של הגלולת שפות שהבאתי לכם. את ודודו לא מבינים ומדברים יותר צרפתית. J'ai déjà demandé mille fois de ne pas te mêler de ma vie. Avoir un dîner avec ce gentil garçon, c'est se mêler. Tu ne passes pas un bon moment, monsieur Gado. Le repas ne te plaît pas. Tu souffres. Je souffre. Vous d'abord été ivri, tabac. Ou israéli. Ah, vegamiti, comment pas même bikashti. Là, maintenant, c'est rak ma chata rotse, ma chani rotse. Oh là là, peu importe ce que je fais, rien ne te suffit pas, hein. Bon, vous voulez pas me dîner? Pas besoin. Bon appétit, les enfants. אני מצטער שנתקעתי לכם ככה באמצע ריב משפחתי. אתה להצטער? זה הוא צריך להצטער, אתה. בכלל לא רצית לבוא לפה. אבל זה אבא שלי. לא אכפת לו מאחרים לרצות, רק מה הוא לרצות זה מה שחשובה. אני בטוח שתסדרו ביניכם את הדברים. אני כבר לא יודעת. אני כבר לא יכול שבכל דבר הוא מתערב. כל פעם ברגע שאני חובבת מישהו, מיד להתערב במקום לתת לי לבד. רגע, שנייה. את לחבוב אותי? את חובבת אותי? אולי. עכשיו אני שותק, נותן לה לדבר הרבה, לשפוך את כל השיגעון, ואני מנסה, הולך על קצות האצבעות, עד שהיא נרגעת, לא בוכה. Bye.
כן, סליחה לימור, אנחנו סתם נכנסנו, כאילו... את זוכרת את... חני, בטח, איזו שאלה. מלהקת הכוכבים הסמוראים, מקום 11 בעונה, אה? מה שלומך, עבודה? דני, סטאר נינג'ה, מקום 7 בעונה, ושלומי דווקא די טוב. אהבתי. מזל טוב, דני. מה? מה מזל טוב? התקבלת. את הזמרת ליווי שלישית של האחים גדות באירוויזיון דה לשנסון התשע"ח. יופי, תמשיכו לעבוד, זה טוב מה שאתם עושים פה. רק פעם אחרונה שאתם נכנסים לכאן בלי רשות, בסדר? תודה. זה באמת קרה עכשיו? זה הכי קרה. יאללה, בואי. לאן? אלינו לסוויטה. תקשיבי שנייה, מישל. אני לא רוצה להיות עוד אחד שמתערב לך, אבל אני מבין קצת באבות. אבות? אבאים. אבאז, בבא, פפא. ואני יכול להגיד לך שאולי אבא שלך הוא לא בן אדם כל כך פשוט, אבל מה שכן אני אגיד לך זה שהוא מאוד מאוד אוהב אותך. כן, זה נכון. ואולי יש לו דרך מוזרה להראות את זה, אבל הוא יעשה הכל בשבילך, כמו שאבא עושה. אתה מדבר יפה גם, יש בך משהו מבוגח כזה. טוב, אני בן 44 בגוף של מתבגר. זה טוב. זה טוב. בוא, גם אתה יכול ללכת להמשיך בדברים שלך. סליחה על כל הבלגן. אין לך מה להצטער, מישל, אני... זה ממש בסדר, לא קרה שום דבר. ואנחנו... עוד נתראה. רגע, גם. אתה יכול לתת לו זה, אני עוד עצבני עליו מדי. אלא אם זה בסדר, אתה יכול רגע. אוי, זה ממש לא בטח. של ניקולה גלסאז' היה ביד שלך, ואתה החזרת לו אותו לידיים? בוא נראה אותך עומד מול בילנדת והגורילות שלו ונמלק משם בטלפון ככה. אני איש רגיל, הקטור, איש מן השורה. הבנתי. תהיה לנו עוד הזדמנות והיא תהיה מתוכננת כמו שצריך. עכשיו, אתה רוצה להגיד לי מה פתאום הוא הזמין אותך לארוחת ערב אצלו בסוויטה? סתם, הבת שלו באה ועזרה לי קצת עם השיר, והוא החליט להזמין אותי. מה עם השיר, דודו? אין לי כלום עדיין. זה לא טוב. אתה חייב להתקדם עם זה. זה הכרטיס שלכם לגמר. בסדר, אני יודע, אל תלחיץ אותי. אי אפשר להכריח השראה לבוא אליך. אני על זה. הוא מתחיל להצבן אותי. לא הבנתי משהו. למה ניקולה הזמין אותך לארוחה איתו עם הבת שלו? סתם, הבת שלו מסתבר שהיא חובבת אותי. מה אתה אומר? מה הן מוצאות בך? לא יודע. תגידי לי את, בתיה. לא יודעת, זה נשגב מבינתי. איך אפשר שלא לחבוב אותך, אה? האמת שאני לא מרגיש הכי מחובב פה כרגע. לא יאמן שאתה ככה מחליף זהויות כל 5 דקות רק בשביל לשמור עלינו. זה נורמלי בשבילך, החיים האלה? לא, כי אם אתה מרוצה, אחלה. טוב, הבנתי. סתם, עזוב, אני פשוט לא מאמינה שאנחנו שוב צעירים. כאילו, ועוד עם משימה לאומית על הכתפיים. כמו שדודו אמר קודם, מי אנחנו? אקטור, מי? אנשים מהשורה, מן היישוב. חוץ מזה, שאתה יודע שכל להיות בני 17 הזה יוצר עוד הרבה בעיות חוץ מהטלפון של ניקולה. למשל, הילדים? רצית שבמצב הזה הם פשוט מפסיקים להקשיב להם? זהו, אנחנו לא ההורים. אוויר. וגם למה שיקשיבו? אנחנו בגילם. אתה היית מקשיב למישהו מהגידה שלך? לא, לא חשבת. טוב, אני... אתה לא כלום, אקטור. שב. כל ההקרבה הזאת שאנחנו נותנים פה, המעט שאתה יכול לתת לי בתמורה זה כמה דקות לפרוק. תאכל, תאכל.
פחות קל ממה שזה נראה. מה קורה, אבא? מה קורה, אבא? כן, מה קורה, אבא? מה קורה, אבא? האמת שקצת התגעגעתי אליך, שוקי. אז מה אתה רומז, שבעצם אתה שמח שהפרתי עשרות חוקים ומצאתי את אשתך ובאתי כדי להיות איתכם פה בשבוע המסוכן בחיי משפחתנו? קצת. ואני רוצה לכעוס עלייך, אבל אני לא יכול. בסדר, אני פשוט כל כך שמח שאת פה, שלא אכפת לי מכלום. לא, ברור, מה קרה? קרה מאוד. אני מנסה לכתוב שיר ואני לא מצליח, ואולי בכלל הכל אבוד, את יודעת? גם ככה כל הרשת מהמרת על צרפת. כן, כל הרשת מהמרת על צרפת? כן. כן, אז אני גם אומרת, כאילו, מה אתה, מה אתה משקיע? בוא פשוט כזה לוותר מראש כזה, ובוא נלך לבריכה. מה, פשוט לוותר על הכל? כן, כאילו, מהמום על צרפת שתנצח, זה מה כאילו להתאמץ עכשיו, למה לחוות את כל האיסורים האלה והתסכול הזה, אם גם ככה אתם הולכים להפסיד, נכון? הבנתי אותך. פסיכולוגיה הפוכה. טוב, אתה מכיר אותי הכי טוב. גם אבא, מה זה האלקס צניעות הזאת? שנינו יודעים שאם אתה מחליט עכשיו, אתה כותב את השיר הכי טוב שנכתב באירוויזיון אי פעם, אוקיי? גם מה זה צרפת, אוקיי? מדינה שהפסידה בשתי מלחמות עולם. שתי מלחמות עולם! מה הבא לנצח אותם באירוויזיון? מה? מה קשה להבין? מה הקטע שלו? לא הכל אפשר לספר, אוקיי? אין רגע שקט בבית הזה. אני חושב הפלת על דוד את כל הלחץ הזה של לכתוב שיר, כאילו. זה דבר גדול, אתה יודע. פאקינג שיר לאירוויזיון. כן, אמרתי פאקינג, הילדים שלי לא פה, מותר לי. אני פשוט... כן, חייב לחזור לעבודה. הקטור, יש גם חיים מחוץ לעבודה. ככה בין לבין, אתה יודע. וגם די בפרצופים האלה. אם כבר הפכת להיות בן אדם אחר, לא יכולת למצוא איזה מישהו יותר מסבירת פנים? אתה נראה קצת כועסת בדמות הזאת. כן, אימא לה, על המבט הזה בדיוק אני מדברת. טוב, לא משנה, לא משנה, עזוב אותי, עזוב אותי. סתם, אני לחוצה. אני נראה לי צריכה פשוט לנשום אוויר ולעבור את העשרה ימים האלה. כן, זה מה שאני אעשה. אלא אם כן הילדים ימשיכו לעשות כל מה שהם רוצים, זה באמת לא ייגמר טוב, אני מבטיחה לך. טוב, גברת, מספיק. ניסיתי להיות נימוסית, לתת לך לדבר, אבל גם אני בן אדם. מהבוקר אני מחכה להפסקה הזאת, ואת פשוט שתית לי אותה. ואכולת לי את הראש. הקטור, מספיק עם ההקטור הזה. תניחי לי, זאת הטרדה. לא נותנים פה לבן אדם לנשום רגע. פלא שאני נראית כועסת כל הזמן. יולי, עצרי שנייה, מי יצבר אותך? עומר, מי? בגלל הקטור הייתי צריכה ללכת ללימור ולהגיד לה שלא תיקח אותו להיות זמר ליווי, והוא שמע את זה ונפגע, ועכשיו הוא לא מדבר איתי כי אני לא יכולה להסביר לו למה. בהחלט מכם מורכב. מאוד מורכב, רומי, אוקיי? פלוס סתמי. היי! סליחה, אבל זה אסון, סבבה? אני לא יודעת מה יקרה איתנו פה בא במקום הזה, אבל דבר אחד ברור לי, לי הפי אנד לא יהיה. מה אמרת עכשיו? שאני לא יכולה לספר לו, בגלל ש... ש... לא, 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 לא זה, לא זה. אמרת happy end, נכון? אמרת happy end. את גאון, יולי, את גאון! אתה בחדר חזרות? יופי, אני באה. איתי נחמיה הנדלר עמודו, עצור איפה שאתה. אני? לא, את בדרך כלל מדלבלת. הרבה אנשים טועים, אני דומה לזה ילד שהוא דומה לי. איתי, אני מכירה אותך עוד מגן ציון, הרד מזה. שלא מדבר על כמות הפעמים שקילחתי אותך. אמא של רומי. וואו, אני כמעט לא זיהיתי אותך, את מה שקורנת וצעירה, ומה הסוד שלך? לי ולך יש עניין לא פתור. שב. תגידי, ראית את עומר במקרה? אופה, מי זו אם לא הזמרת ליווי של האחים גדות של אירוויזיון 2019, הגברת יולי גילמן. מה עם שלום גידי? מה עם השלומך גידי? מה עם תודה רבה, גידי, שנתת לי חופש, שלקחתי על דעת עצמי בלי לשאול שום דבר לעשרה ימים? צודק, אני מצטערת. באמת תודה. סליחה, זה מאוד יפה, אבל זה לא מספיק. אם כל תלמיד היה עושה פה משהו לא בסדר ובא ומבקש סליחה, היה אנרכיה, נכון? אני פשוט באמת חייבת ללכת, אז... כולם חייבים ללכת. כולם חייבים, גם אני חייב ללכת. יש לי זוג כרטיסים לא מנוצלים לימית 2000. מה אם אני אולי אקח פשוט מגבת, כפכף ואבוב, ואני ככה אנטוש את כל התלמידים היקרים פה באלמוזלינו, וילך לשחות בכיף בימית 2000. מה את אומרת? אבל אני כן אחזור, גידי. וכשאני אחזור, אז זה יהיה עם סרטון אישי עם בתל וגל. גם בתל וגם גל? כן, שניהם. בסדר גמור. היי, לכיתות! לכיתות! אתה מבין שנכנסת למעבדה הפרטית שלי, בבית הפרטי שלי, השתמשת בציוד
הפרטי שלי וביגרת על דעת עצמך את הבת הפרטית שלי. כן, אני יודע, אמא שלך. עכשיו אני מדברת איתי. זו פעם אחרונה שזה קורה. זה ברור? מהיום, גם אם אתה מבקר את רומי כשאני לא בבית, אתה לא נכנס למעבדה, אתה לא מתקרב למעבדה, אתה לא חושב על המעבדה. האם זה ברור? תראה, ברור, מזה לא אפשרי מבחינה מדעית. אני שמחה. אתה עדיין ילד, איתי. אמנם, ילד שהצליח להפעיל מתקן מטורף שמדענים מבוגרים לא הצליחו, אבל עדיין, ילד. צודקת עם של רומי. אני שמחה שהעברנו את זה. עכשיו אני רוצה שתגיד לי. איך עשית את זה? זה די פשוט. דבר ראשון, אני שחזרתי בסייף מאוד את הפעולות של הלינוקס שלך, שדרך אגב, הוא היה במצב מאוד לא מובטח, אז תטפלי בזה. דבר שני, כמובן שהיה מלא מלא גאפים בקונפיגורציה בגלל הפעולה של הפיירוול, אז איך תיקנתי את זה? אני שחזרתי את האלגוריתם עם איזה אלגוריתם די פשוט שהורדתי מאיזה אתר שאני מכיר. אוקיי, כן, זה נשמע הגיוני. איך חישבת את כמות ההשפעה של כמות הנייטרונים בשנייה? לפי המשקל הסגולי של רומי, בתנאי חוסר גרביטציה. את לא יודעת? אני יודעת. איתי, יודעת. כל מה שאני אמרתי לך כאן בתוקף, כן? אבל כשתגדל, אנחנו נעשה איזה משהו מעניין ביחד. לפני שאני הולך, יש מצב שאת מוסרת דש לרומי? דש? למה? אתה לא הולך לפגוש אותה? אני רציתי, אבל קצת כבר מאוחר, ואני צריך להגיע לבית ספר. וכן, לא יודעת שאני אשב איתך פה. כך, ב... זמן. טוב, אני אמצא רומי. ביי. חפרתי היום. הנה אתה. שעה אני מחפשת אותך, אתה לא מבין. גידי עכשיו שעה אכל לי את הראש. יולי, מה את רוצה? תדבר. אני יודעת שאתה כועס, עומר, ובצדק, אבל אתה חייב לסמוך עליי. תאמין לי, ברגע שאני אוכל לספר לך, אני אספר לך, ואתה תבין שהכל זה פשוט אי-הבנה אחת גדולה. ברגע שתוכלי? כן. אז ברגע שתוכלי, תבואי לדבר איתי ונראה איפה אני יעד, אז... רגע, מה? חשבתי שאולי נשב, יש לי קצת זמן. אתה בא, אומר? כן. שנייה, אני בא. קבעתי ללמוד עם תמר לה את המתכונת בהיסטוריה. זה בעוד כמה ימים. זאת אומרת, לתלמידים הרגילים. בואי. ביי, יולי. ברור שזה היסטרי, דני. לא, זה מטורף. מושלם, מה זה? כן. כל יום חזרות. כן. יאללה, בואי, בואי. ביי, החיים שלי. סוס עיניי. מה אמרת עכשיו? בואי. כן, לדני. לא שמעת? אז ככה. מה שהתחיל כהסתננות מסוכנת תוך עירוף נפש, הפך לזה שדני הזמרת ליווי השלישית. מה? אמא, זה לא פייר. מה לא פייר? מה לא פייר, אדם? לא פייר שדני יודעת ועומר לא. לא פייר שהקטור הכריח אותי ללכת עכשיו ללמור ולהגיד לה שעומר גרוע ושעכשיו הוא לא מדבר איתי בגלל זה. וגם הוא הולך ללמוד עם תמר, שהיא גם מעצבנת וגם נראית ממש טוב, אוקיי? אז צריך לטפל בזה עכשיו, אמא. יולי, סליחה שנייה. כן, בטח, אני אחכה, אין בעיה. לימור, לב, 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 מחכה לשמוע את השיר המנצח שלי, מחכה בחדר חזרות, לב. תקשיבו, בסדר, אני אחזור אליך. זה מדהים! לא, זה באמת, אני כבר מזמזמת את הסונג. מטורף. את בטוחה בזה, לימור? אם אני בטוחה, אני בטוחה מאוד מהרגדות. זה סוחף, זה חזק, זה וואו, זה בול מה שישראל צריכה. ואת, את בת אל, את שורפת בנוכחותך. לא, אני צריכה לבדוק שגלי השנט כאן תקינים. תודה, לימור, זה גל עשה הכול, אני רק שרה. רק שרה.
כמה צניעות, כמה אצילות. לא, אני זכיתי ללא ספק. טוב, חמודים, עוד שעה, מסיבת עיתונאים, אוקיי? מה מסיבת עיתונאים? מה, אנחנו הולכים להציג סוף סוף את השיר לאירוויזיון. תתכוננו להיות מושמעים 24/7 החל מהערב. בסדר, אבל למה תמיד להציג באמצע? אני ביקשתי שלא, נכון? היום ספציפית ביקשתי שקט. כמה אפשר איתכם? שלום חברים, שלום לכולם. יום שמח, יום מרגש, יום שחיכינו לו הרבה מאוד זמן. אז קודם כל אני רוצה להציג למי שחי במערב בחודשיים האחרונים את הנציגים הכי פרשים ומדהימים שהיו לישראל אי פעם באירוויזיון. גל ובת אל גדות. בבקשה, רשות הדיבור שלכם. אז שלום לכולם. האמת שזה באמת מטורף, כל מה שקורה פה. עד לפני כמה ימים ממש לא חשבנו שאנחנו נהיה אלה שיושבים פה, ועכשיו כשאנחנו כאן זה באמת כיף גדול. מה שהיא אמרה. אין ספק שזה היה אתגר לא פשוט, לכתוב שיר טוב בזמן כל כך קצר, אבל אנחנו שמחים להודיע לכולכם שלמרות הלחץ, יש לנו שיר. איך היה לעבוד על השיר? עבדתם עליו ביחד? זה הולך להיות להיט כמו טוי? שנייה, חברים. אני בטוח שיש לכם הרבה שאלות, אבל מה אתם אומרים שקודם ניתן למוזיקה לדבר ופשוט נשמע את השיר? רעיון מצוין. אז בבקשה, קבלו את גל ובת אל גדות. לא כל כך מהר. אור, מה זה? זה כתב תביעה. חברים וחברות, חבל על הזמן שלכם כאן, כי השיר הזה לא הולך לייצג את ישראל באירוויזיון, וגם גל ובת אלו.